qui criait famine et toi qui poses nu. הרחובות לא ממוספרים, אין להם שמות, ואפילו הבתים לא ממוספרים. לא יודע, אין לו שם, יש לו שם? כל הרחובות כאן ללא שמות. יש לנו ציוני דרך, כמו אם מחפשים מישהו הזה, או ליד הגלריה, או ליד המקולת, או על הגבעה, או בגיא. ברברה דווקא גרה בקצה השני של הכפר במקרה הזה, אז מה שהייתי מציע לך, זה הייתי מציע לך ללכת קטע מסוים, ושם לשאול עוד פעם. למה? La bohème, ça voulait dire on est heureux. La bohème, la bohème, nous ne mentons. הכביש הולך, יש טבעת מסביב לבית, הכביש יורד כלפי מטה, ועד בצומת הבאה יש פנייה ימינה, פנייה שמאלה וטיפה ישר. בקצה של הישר זה ברברה. Quelques-uns qui attendions la gloire. עד נוסד לכביש של עין הוד. יש ירידה, רק ירידה, ויש פנייה שמאלה, אל תפני שמה, תרדי עוד קצת, ויש הצטלבות, אני אחכה לך. לא באמה, לא באמה, ça voulait dire, tu es joli. לא באמה, לא באמה, et nous avions אם היית צריכה לבחור שם לרחוב, לרחוב הזה של הכפר, יש לך איזה רעיון? לא. לא? לא, אני אוהב את זה ככה שכבר אין שם, כן, לא חשבתי על זה אף פעם. זה פשוט האופי של הכפר. אומן, זה אחד שאתה כבר אומנות. אתה רוצה להיות אומן? לא יודע. לשנתיאל? עולים בכניסה של הכפר ויש תמונה של איש הפך מהרצות אז פונים שמאלה ויש גן פסלים אחרי שגומרים לעלות ואז יש בית עם מדרגות, קצת מדרגות שעולות שמה אני פרופסור שאלתיאל 44 שנים בעין הוד זהו, ועוסק בויטראז'ים בעיקר. שם לרחוב? זה מין ממש ארכיטקטורה סביבתית כאן, נקרא לזה רחוב. יש לי יופי של רחוב. וואלה, יופי של רחוב. יופי של רחוב. רחוב יופי של רחוב. הולך?